אני נגן את פרק הראשון, סונטת ליל ירח. אחרי זה... של לודוויג ואן בטהובן. ואחרי זה מזורקה של שופן, אופוס 68 מספר 2. ואחרי זה דארק אייז בוגי של ג'רלד מרטין, שמבוסס על עיניים שחורות השיר ה... שאתם מכירים את זה ברוסית, אוצ'י צ'ורניה. אתה תעשה עכשיו הרבה כאלה, אתה תראה. Thank you.
סונטה, סונטות. יש להם שלושה פרקים. זה התופעה, בטח נהיה חדשן. כל הזמן כתבו פרק ראשון מהיר, פרק שני איטי ורגוע, או אפילו משחקי כזה. ופרק שלישי היה כמובן מהיר, כי צריך לסיים יצירה בכל גבורה. וההמצאות שבטהובן בתור אדם חירש, תתארו לכם, שאיבד את השמיעה שלו לאט לאט, להיות כזה גאון גם לשמוע פנימית ולכתוב כאלה יצירות מדהימות, פרוס בתהליך הוא עוד לא היה חירש, אבל להמציא פרק ראשון שהוא נוגד את כל מה שכולם אומרים לפניו ואחריו, שזה צריך להיות פרק מהיר, לכתוב יצירה כזאת בתור פרק ראשון, זה היה דבר כמעט אפשר לומר אסור באיסור. והוא הולך ועושה דבר כזה, ויוצר, יש מאין, רעיון שרק מעצם העובדה של התעוזה לעשות אותו, זה צריך להגיד עליו שהוא היה פשוט גאון מכונן ולוחם וממציאן וממש נגד כל המוסכמות. ואני רוצה שאתם תדעו שהשם של אור הירח, סונטה לאור הירח, זה לא שם שבטהובן נתן, זה הייתה סונטה לכל דבר. הוא כתב אותה עבור איזה מישהו או מישהי, ואחד העיתונאים שישבו שם, כוחה של העיתונות, ישבו שם, עיתונאי מוזיקלי כמובן, או איש ביקורת, והוא אמר, כשהוא שמע את היצירה הזאת, זה מזכיר לו את האור של הירח בלילה, וזה כאשר בעצם, אם שי ינגן לכם את האלמנט, את המרכיב המוזיקלי החשוב ביותר ביצירה הזאת, אז אתה תנגן להם רק את המקום הזה. אני רוצה פה. שאתם שומעים את המנואלה, ואז זה היה לאורך כל היצירה. תמשיך. כל הזמן אתם שמעתם, ובעצם מוזיקאי מוזיקאי שיודע מוזיקה בתקופה ההיא, כשהוא שומע, בגלל זה אומרים שההוא כנראה לא הבין כזה כך גדול, הוא רק אמר מה שזה עושה, זה עושה לו. מי ששומע דבר כזה יודע שזה בעצם מרש אבי, שזה שיר לכת שהולכים אחרי ארון קבורה, ים, פאפם, ים, פאפם, כתבו על זה ממש, מרש אבי כתב שופן, כתב בטהובן, כתבו הרבה מלחינים בתקופה ההיא, והתא פתא הזה, זה המקצב שמאפיין תהלוכה אחרי ארון של באבן, אבל כל כך יפה שזה די מסתתר בין התווים, שזה לא כאילו. בבקשה, סליחה שהילאתי אתכם. איך הייתה החפירה שלי, גל? אני אחלה. אני יכול יותר אם אתה רוצה תזמין. זה. הלו? אתם תצאו מפה מלומדים, הלו. Thank you.
שם, יש מחוז בפולין שנקרא מזורק, וזה ריקוד שבא משם.